בעזרת השם היום נלמד סיפור מהסיפורי מעשיות, מעשה מחכם ותם. בעבר קצת הזכרנו ודיברנו על זה שהסיפורי מעשיות של רבנו זה בחינה, זה דרך של משלים ורמזים שרבנו גילה יסודות מאוד עמוקים ותורות והבנה מאוד עמוקה בכל הדרכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, ומתוך זה גם לומדים הרבה עצות והבנות איך אנחנו מתמודדים במקום שבו אנחנו נמצאים. ופעם היה שיחה בין רבנו לרבי נתן, שרבנו אמר לרבי נתן שכל מילה בסיפורי מעשיות היא, יש בה הרבה מאוד סודות, וצריך כשלומדים את הסיפורי מעשיות לדייק בכל מילה, כמו רש"י, כמו שלומדים גמרא עם רש"י ומדייקים בכל מילה, אז כך זה גם הסיפורי מעשיות. ובעזרת השם נראה היום את המעשה מהחכם והתם. אז רבנו מתחיל את הסיפור, מעשה שני בעלי בתים היו בעיר אחת, והיו גדולים בעשירות, והיו להם שני בנים. לכל אחד היה בן אחד. ולמדו שניהם בחדר אחד, ואלה השני בנים היו, אחד היה בר הבנה, היה חכם, ואחד היה תם. ורבנו אומר, בסוגריים, במאמר מוסגר, אז רבנו אומר שהתם לא שהיה טיפש, אלא שהיה לו שכל פשוט ונמוך. אז צריך להבין מה רבנו מתכוון, שכל פשוט ונמוך. רבנו מדגיש שלא נחשוב שהוא היה טיפש. ובהמשך אנחנו רואים שהוא היה חכם גדול גם. ואלו השני בנים היו אוהבים זה את זה מאוד. אף על פי שאחד היה חכם ואחד היה תם. אף על פי כן אהבו זה את זה מאוד. לימים התחילו השני בעלי בתים, האבות שלהם, לרדת מהנכסים. וירדו מטה-מטה עד שאיבדו הכל ונעשו אביונים. אמרו האבות לבנים, אין בידינו לשלם עבורכם, עשו לכם מה שתעשו. תתחילו לדאוג לעצמכם. עכשיו אתם צריכים לדאוג לעצמכם. התם, שהיה פשוט, הלך ולמד מלאכת רצנות. מה זה רצען? רצן זה סנדלר. אז הוא הלך להיות סנדלר. כי התם ידע שכל תיקון העולם זה להיות סנדלר. מי שרוצה לעסוק בתיקון העולם, הוא צריך ללכת להיות סנדלר. הסנדלרים זה, הם מתקנים את העולם. זה הסוד של חנוך, שכתוב שחנוך היה מתקן מנהלים. היה, חנוך כבר היה סנדלר. הסנדלר הראשון בעולם שאנחנו יודעים עליו, זה היה חנוך. אז החזל אומרים שעל כל תפירה ותפירה שהיה עושה בסנדלים, בנעליים, היה מכוון כוונות וייחודים. אז בזכות זה, אז מה קרה לחנוך? זה כתוב בפרשת בראשית. והתעלה חנוך ואיננו, כאילו ככה לידי אלוקים. הקדוש ברוך הוא לקח את חנוך. אז מי לקח אותו? מה הכוונה לקח אותו? שאומרים לקח, שהקדוש ברוך הוא לקח, מה הכוונה? אז הזוהר הקדוש אומר שהוא עלה עם הגוף לשמיימה. זה הראשון שאנחנו יודעים שהוא עלה עם הגוף לשמיימה. אז כל מי שעולה עם הגוף לשמיים, הוא נהיה מלאך. אז חנוך נהיה מלאך. אז אמר הזוהר הקדוש, איזה מלאך? חנוך? חנוך זה המלאך מתת. מלאך מתת הוא נקרא שר הפנים. הוא אחראי על כל ענייני הבריאה. הוא השר של כל ענייני הבריאה. אז חנוך נהיה מלאך. אז בזכות מה הוא נהיה מלאך, שר הפנים, ממונה על כל ענייני הבריאה? בזכות זה שהוא היה סנדלר. כי כל מי שנהיה סנדלר, אז זה בעצם זה צדיק האמת. אחר כך אנחנו נראה למה. למה דווקא סנדלר זה נקרא צדיק האמת. שהגאולה תלויה שהתגלו שתי הסנדלרים. שתי הסנדלרים שמתקנים את העולם. זה אומר רבנו הארי, זה מלאך סנדל והמלאך מתת. מלאך מתת עושה נעליים ברגל ימין, והמלאך סנדל עושה את הנעליים ברגל שמאל. כשהם ישלימו לעשות את הנעליים האלה, אז יתגלה הגאולה, אז יתגלה משיח צדקנו. לכן כתוב שלשכינה יהיה נעליים, הם עושים נעליים לשכינה. אז לכן היא כתוב בספר זכריה, ועמדו רגליו על הר הזיתים ביום ההוא. כשיהיה נעליים, אז הרגליים יוכלו להתגלות, זה סוד הגאולה. אחר כך בעזרת השם, בהמשך נדבר למה זה סוד הגאולה. אז כבר התם ידע את זה. אז הוא הלך ובחר להיות סנדלר. ככה בנו אומר. אבל החכם, החבר שלו, שהיה בר הבנה, לא היה רצונו לעסוק במלאכה פשוטה כזאת.
הוא לא הבין את הסוד. הוא היה חכם, אבל הוא לא היה חכם כמו אתם. אתם יותר חכם מהחכם. כשהוא הלך, הוא אמר, אני חכם גדול, אז אני אלך לראות בענייני העולם, והסתכל מה לעשות, והתחיל לשוטט בעולם. התחיל לשוטט בעולם, ומכיוון שהוא היה חכם, כל דבר שהוא עסק בו, הוא מאוד הצליח. ובהתחלה הוא נהיה מומחה גדול מאוד במלאכת ההזאה, והוא היה צורף מספר אחד בעולם, אחר כך עשה את הבגדים הכי מיוחדים בעולם, כי הוא היה מאוד מאוד מוצלח, הוא היה פילוסוף וחכם גדול. אבל הוא התחיל להסתובב בעולם, והמלאכה האחרונה שהיה, הוא היה דוקטור, הוא היה רופא, ובגלל שהוא היה חכם גדול, הוא הצליח מאוד ברפואה. ואף על פי כן רבנו אומר שמעולם לא היה לו מנוחה ושמחה. תמיד הוא היה ביסורים גדולים. מדוע? כי הוא אמר, במקום שבו אני נמצא, כולם יודעים כמה אני מוצלח. אבל במדינה אחרת לא יודעים כמה אני מוצלח. אז בגלל זה שלא יודעים במדינה אחרת כמה הוא מוצלח, אז לכן הוא היה ביסורים גדולים. כי היה לו צער. אני כל כך מוצלח. ובמקום אחר לא יודעים כמה שאני מוצלח. אז מזה הוא היה בצער. אז זה החכם. והבן אומר, אבל הטעם, כמו שאמרנו, הלך ולמד מלאכת רצנות, להיות סנדלר, ומחמת שהוא היה טעם, היה צריך ללמוד הרבה. מי שטעם צריך ללמוד הרבה, כל דבר הוא צריך לעבור הרבה, הרבה מעברים. והיה, ונשא אישה, והיה מתפרנס מן המלאכה בדוחק. אבל, ולא היה לו זמן. אז הבן אומר, שהוא היה צריך לעבוד הרבה כדי להביא פרנסה הביתה. ולא היה לו זמן, אפילו בקושי היה לו זמן לאכול. אז תוך כדי עבודה הוא היה אוכל. ומנהגו היה שהיה תמיד בשמחה גדולה. ואף על פי כן תמיד הוא היה רק מלא שמחה. והיה אומר לאשתו, אשתי היקרה, תני לי חתיכת לחם לאכול, ותני לי עכשיו בשר עם רוטב, אווזים, צלויים, בתנור. עכשיו לא היה להם את כל זה, אז היא הייתה נותנת לו עוד לחם. והיה אוכל, היה מקבל עוד לחם, הוא ביקש אווזים, הוא קיבל לחם. אז מה הוא היה עושה? היה אוכל את הלחם שהיא נותנת לו, והיה אומר לה, איזה בשר טעים, כזה בשר טעים, שנים לא אכלתי כזה בשר טעים, תודה לך אשתי שאת מבשלת כאלה תבשילים. עכשיו תתני לי את היין המשובח ששותים אחרי סעודה כזאת. עכשיו מה היה להם? היה להם מים. אז היא נתנה לו מים לשתות. הוא היה שותה, והוא היה אומר לה, כזה יין משובח, כזה יין משובח, אני לא שתיתי כבר, שנים לא שתיתי כזה יין, ומרוב שמחה, כמעט היה רוקד אחרי סעודה כזאת, שהוא זכה לאכול כזאת סעודה. וכך היה דרכו להיות תמיד בשמחה. אז זה צריך לדעת שכל מילה ומילה שהבנו מספר פה, זה אין סוף סודות. אין סוף סודות יש בדבר הזה, שלכאורה בפשטות, זה נראה, בסדר, הוא בשמחה, אבל הוא נראה שוטה. אתה אוכל חתיכת לחם, אתה אומר שאתה אוכל בשר, אבל זה רק בפשט. נתבונן עכשיו קצת בעומק הדברים. נפתח קצת הבנה ופתח להתבונן בעומקם של הדברים. רבנו מספר על שני החברים, החכם והטעם. החכם והטעם הם מידות, הם דרכי הנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אנחנו יודעים, ודיברנו על זה כמה פעמים, שהעבודה שלנו בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא ברא עולם. מה הוא ברא בעצם? ברא העלמה והסתרה. לכן עולם זה מלשון נעלם. ברגע שהאדם מגיע לעולם, הנשמה באה לעולם, מיד הנשמה מתלבשת בתוך גוף, עם נפש בהמית. וכל זה, כל מציאות העולם יוצרת את ההתמודדות שיש לנו כל ימי חיינו. כל הזמן שאנחנו פה בעולם הזה, אז כל הזמן זה התמודדות. זה מצד הנפש הבהמית, מצד הגוף, מצד כל מקרה החיים שקורים לכל אחד ואחד. כל הזמן יש לנו ניסיונות. זה ניסיונות באמונה, זה ניסיונות בתאוות, זה ניסיונות במידות לא טובות. לפעמים פתאום נופל על האדם תיקים, פרנסה, לפעמים בעיות של שלום בית, חינוך ילדים. איפה שאדם לא נמצא, הוא כל הזמן נמצא בהתמודדות. כל הזמן אנחנו נמצאים בהסתרה, בהסתרות גדולות. כתוב, בכל הספרים הקדושים כתוב, בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה את כל זה? הקדוש ברוך הוא כל יכול. אז מה, בשביל מה הוא צריך את כל המציאות של העולם הזה? אז זה ידוע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל העבודה של עם ישראל, של כל אדם. כל אדם יהודי יש לו פה בעולם הזה עבודה.
מהי כלליות העבודה? באופן כללי. מה היסוד הכללי שמשותף לכולם? הכלליות של העבודה זה שאנחנו ירדנו לתוך מציאות של הסתרה, ומתוך המציאות הזאת אנחנו צריכים לחפש את הדרכים, עצות, איך אנחנו זוכים מתוך המקום הזה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ואין, לפני הקדוש ברוך הוא, אין דבר יותר רצוי, יותר משמח, יותר גבוה ממה שאדם היהודי פה בעולם הזה מתמודד, איך אני זוכה להתקרב לקדוש ברוך הוא מתוך המציאות שבה אני נמצא. לקדוש ברוך הוא יש צבאות, אין ספור צבאות של מלאכים. איך אומרים בפיוטים של ראש השנה, גדודים גדודים. לקדוש ברוך הוא יש גדודים של, אין ספור גדודים של מלאכים. יש עולמות רוחניים, אבל תכלית כל הבריאה זה השעשועים והשמחה שהאדם היהודי פה בעולם הזה עושה, שמתוך כל ההסתרה, מתוך כל הקשיים, מתוך התאוות, המידות, ההתמודדויות היומיומיות שלנו, מכאן אנחנו מחפשים איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה תכלית בריאת העולם. התכלית של בריאת העולם זה בשביל כל אחד, כל אדם יהודי שיורד פה להסתרה הזאת ומחפש איך אני מתקרב לקדוש ברוך הוא. היסוד הזה זה יסוד מאוד כללי, זה בכל הספרים הקדושים מובא הדבר הזה. אבל כשאנחנו מתבוננים קצת יותר בעומק הדבר, באמת יש הרבה מאוד דרכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אדם עכשיו נמצא, כמו שזה הבעל שם טוב, פעם בעל שם טוב היה גר בעיירה באוקראינה, מז'יבוז'. אז יום אחד, אחד התלמידים של הבעל שם טוב פנה ולאמר לו, אמר לו, אתה יודע, היום ראיתי, לפני שקיעת החמה, את אחד הסוחרים רץ בין העגלות, חוטף תפילת מנחה, 5 דקות מתפלל מנחה, וחוזר לדוכן, למכור את תפוחים. כל היום מוכר את תפוחים. אז הוא אמר את זה בנימת ביקורת עליו. התלמיד של הבעל שם טוב אמר לו את זה בנימת ביקורת, ככה מתפללים מנחה. הבעל שם טוב אמר לו, אתה יודע מה זה המנחה הזאת עשתה? שיהודי רץ מהדוכן של התפוחים לבין העגלות, להתפלל מנחה, אז הוא אומר, כל המלאכים, השרפים למעלה, הזדעזעו מהמנחה הזאת. מדוע? כי היא באה מתוך הסתרה, מתוך המציאות של הקושי ושל ההתמודדות. אז יש הרבה דרכים. כל המצוות, כל ההלכות, כל העצות, כל ההנהגות, שהתורה והצדיקים מלמדים אותנו, זה הכל תכלית אחת. אנחנו, למה אנחנו קוראים קריאת שמע? למה אנחנו מכין תפילין? למה אנחנו שומעים שבת? למה אנחנו לומדים? למה אנחנו נותנים צדקה? הכל זה בעצם בשביל תכלית אחת. התכלית היא שמתוך המצוות, מתוך ההלכות, ההנהגות, העצות שהצדיקים מלמדים אותנו, אנחנו מקבלים את הדרכים ונפתחים לנו פתחים להתקרב לקדוש ברוך הוא, להכיר אותו ולהתחבר איתו מתוך המציאות. זה תכלית כל התורה. תכלית כל התורה זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך מציאות ההסתרה. אבל כתוב, הזוהר הקדוש כותב, שיש שני יסודות כלליים מאוד של התחברות לקדוש ברוך הוא. משני היסודות האלה משתלשלים הרבה עצות, הלכות פרטיות, אבל יש שני יסודות כלליים שאיתם אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא. היסודות האלה, אומר הרמח"ל, הם נקראים כתר וחוכמה. כתר זה שער אחד להתקרב לקדוש ברוך הוא, חוכמה זה שער אחד להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה שני שערים. כל התורה כולה היא כלולה בשני השערים האלה. כל העצות של הצדיקים, כל מה שאנחנו לומדים הם כלולים בשני השערים האלה. זה נקרא כלליות השערים והדרכים להתקרב לקדוש ברוך הוא, כתר וחוכמה. מה זה השערים האלה? מסביר הרמח"ל במאמר שנקרא קנאת השם צבקות. מסביר הרמח"ל, חוכמה קל לנו להבין. מדוע? חוכמה זה כפשוטו. אדם לומד איזשהו דבר תורה, אדם לומד הלכה, אדם לומד דיבור של רבנו. הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד מאיתנו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לכל אדם, נתן לו מידה של חוכמה, מידה של הבנה. דרך החוכמה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אנחנו יכולים ללמוד דברים שדרכם אנחנו לומדים איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לדוגמה, שאדם לא לומד כלום, הוא לא יודע, אז הוא לא יודע שיש קדושה מיוחדת ביום השבת. שעצם העובדה שאדם עושה קידוש ביום שבת, עצם העובדה שאדם לא מדליק אור ביום שבת, זה ממשיך על האדם עצמו ועל כל העולם, על כל עם ישראל. אבל די שזה ממשיך על האדם עצמו, זה ממשיך קדושה. איך אנחנו יכולים לדעת שעל ידי זה שאנחנו נמנעים מלהדליק אור או אש, להדליק אש, להעביר אש בשבת, על ידי זה נמשכת קדושה? לימוד, פשוט לומדים את זה.
יש את האמונה הבסיסית, אנחנו מתחילים ללמוד. אחר כך לומדים יותר עצות במידות. זה גם חלק מהתורה. רבנו אומר, מה העיקר תיקון נפש האדם, שמתקן את כל המידות ואת כל התאוות? רבנו אומר, עצה, הלכה למעשה. שאם לא לומדים אותה, לא יודעים אותה. בתורה ו' ולכותר המוהר"ן, רבנו אומר, העצה, עיקר התשובה תלוי בישמע בזיונו ידום וישתוק. שהאדם, אשרי האדם שזוכה שמבזים אותו והוא שותק. בשכל של העולם זה בדיוק הפוך. האדם שותק כשמבזים אותו, אז או שהוא באדם בלי אישיות, הוא פחדן, הוא מפחד מעלה נידף, או שהוא סתם כזה פרייר, ככה בלשון של ההגדרה ברחוב, פרייר. הוא לא יכול לענות על מה שמבזים אותו. אז אדרבה, אם נשאר חכם מחכמי המסעדות, מחכמי הרחוב, אז הוא יגיד לנו, עיקר תיקון האדם בעולם הזה שלא יהיה פרייר. מבזים אותך, ישר תענה. אז נשאל אותו, נלמד תורה, בסדר, יש לך תורה להגיד לנו. מה זה לענות? אז הוא יסביר לנו, יש פה שיטות. יש בזה מחלוקת של הפוסקים, איך, אם הוא מבזה אותך בביזיון חמור, אז זה שאלה באיזה שיטה אנחנו מחסלים. זאת אומרת, מטען חבלה, ירי בצרורות, ירי בבודד, תלוי, יש שיטות בדבר הזה. אם זה פחות, אז אולי מספיק מכות. יש בזה תורה שלמה, אפשר ללמוד בזה ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, תורות שלמות אפשר ללמוד בדבר הזה. אבא רבנו ואומר, שכל בדיוק הפוך לזה. רבנו אומר, אתה רוצה להצליח בעולם הזה ובעולם הבא, אתה רוצה לזכות לכל המתנות הכי גדולות בעולם, ישמע בזיונו ידום וישתוק. אדם שזוכה, כל פעם שאדם זוכה לשתוק על בזיונות שהוא מקבל, הוא זוכה, פעם שמעתי מהרב ברלנסיטה שאמר, שיש בניין עם 100 קומות. צריך לעלות, זה הבניין הרוחני, צריך לעלות. טוב, צריך לטפס, אנחנו רואים מטפסים. אבל מה, יש מעלית. אתה יכול להיכנס למעלית, ללחוץ על כפתור 100, ישר אתה עולה לקומה 100. אז אמר, הרב אמר, ברוחניות, מה זה הכפתור, מה זה המעלית הזאת? המעלית הזאת, שאדם שומע ביזיונות ושותק, במקום לעלות את כל הדרך במדרגות, הוא יחס למעלית, לחס על הכפתור 100 ועלה כבר לזה. אז אדם שיודע לשתוק מביזיונות, החברים שלו עולים במדרגות, הוא כבר נמצא בקומה 100. הוא כבר יכול לשבת על הכיסא ולנוח שם, על המקום הזה. הבנו מגלה לנו שכל בדיוק הפוך. כשאנחנו מבינים, אנחנו לומדים את התורה על כל ענפיה, על כל הצדדיה, ואנחנו מבינים את זה, ויכולים להתחיל להתנהג על פי זה, זה נקרא השער של החוכמה. פירוש הדבר, שעל ידי החוכמה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, נטע בתוך כל אדם, נטע בתוכנו חוכמה. אנחנו לומדים עצות, הבנות, דרכים, דעת, באיך להתנהג בעולם הזה, בעבודת השם, ועל ידי זה אנחנו זוכים להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה נקרא שער החוכמה, דרך החוכמה. דרך הכתר זה דרך אחרת לגמרי. וכתוב, הרמח"ל כותב, בוודאי שהכתר, תמיד הכתר יותר גבוה, הרבה הרבה יותר גבוה מהחוכמה. אף על פי שדרך החוכמה זה דרך מאוד מאוד חזקה, זה דרך מאוד עמוקה, שאפשר הרבה הרבה להשיג בה. אבל לעולם, זה כלל גדול מאוד, אי אפשר רק על ידי חוכמה. מתי שאפשר חוכמה, ודאי אנחנו מנצלים את זה, אבל צריך גם דרך נוספת, זה דרך הכתר. מה זה הכתר? מה המשמעות של המילה שאנחנו אומרים כתר? כתר זה, כשאנחנו אומרים את המילה הזאת, אנחנו משתמשים בזה כמשל. כמו שמלך, הכתר זה לא חלק ממנו. זה מונח על גבי הראש שלו. זה הקבלה, בקבלה, אומרים את זה בדרך משל. שיש עולמות רוחניים, יש מדרגות, יש השגות, יש חוכמה שהיא נמצאת מעלינו, מעל האדם. כשאנחנו משיגים את הדבר, זה נקרא חוכמה, אז אנחנו עכשיו זה בתוכנו. השגנו, הבנו את הדבר הזה. אבל כל מדרגה רוחנית שנמצאת יותר גבוה מאיתנו, נמצאת מעלינו, היא נקראת כתר. אומר רבנו, רבנו מלמד אותנו, וזה היסוד של הסיפור, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. בוודאי שכל אדם צריך להשתדל כפי יכולתו וכפי הכלים והכישרונות שהקדוש ברוך הוא נתן לו להשיג יותר ויותר בחוכמה של התורה. וזה קודש קודשים. להיות חכם בתורה זה קודש קודשים. אבל רבנו אומר כך, אם אדם לא ידע שעדיין יש כתר, עדיין יש אין ספור
מדרגות והשגות והבנות, שעדיין עוד לא התחלנו אפילו לגעת בהם, ואנחנו צריכים לשאוף ולחפש את העצות, איך משיגים את הבחינות היותר גבוהות, אז אומר רבנו, החוכמה הזאת, אפילו שתהיה, אפילו שיהיה חכם גדול בתורה, אפילו שכל החוכמה שלו היא בתורה, אם הוא לא מבין שכלפי הבחינה של הכתר הוא עוד לא התחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, הוא עוד לא התחיל להבין שום דבר, אם הוא לא מבין את זה, החוכמה הזאת היא תהיה לו לדבר לא טוב. על זה חז"ל אמרו, זכה נעשה לו סם חיים, על התורה, מי שלומד תורה. זכה, התורה נעשתה לו סם חיים. לא זכה, נעשה לו סם המוות. כי החוכמה של התורה גם יכולה להעלות את האדם, כל דבר שאדם לומד יכולה להעלות אותו, ולתת לו הרבה הרבה עצות וכלים, אבל בד בבד גם החוכמה של התורה יכולה להפיל את האדם. רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. מתי החוכמה יכולה להפיל את האדם? כשאדם לא מבין, לא יודע את דרך הכתר. ומה זה דרך הכתר? שכמה שזכיתי להבין וכמה שזכיתי להיות חכם כלפי הכתר, אני עוד לא יודע כלום. אני עדיין תלמיד בכיתה א'. כלפי המקום הזה יש עכשיו עולם רוחני, יש הבנות, יש חוכמה, יש עצות שעדיין, וגם עבודה, עוד מעט נראה את זה, גם עבודה שלי על עצמי, שעדיין עוד לא התחלתי בכלל לעבוד אותה. אני עדיין תלמיד בכיתה א'. ויכול להיות שמבחינת החוכמה, אתה יכול להיות שאתה כבר רב גדול, אתה תלמיד חכם עצום, אולי אתה אדמו"ר, אולי אתה מקובל, אפילו מקובל אלוקי, יש לך אין סוף חוכמות, אולי יש לך 24,000 תלמידים, יכול להיות, ובאמת זה אמת, אתה במדרגה הזאת, אבל תדע לך, כלפי מדרגת הכתר, אתה ילד בכיתה א'. זאת אומרת שהאדם, רבינו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול, האדם לעולם צריך לאחוז בשתי עמידות. מצד החוכמה, אדרבה, ככל יכולתך, תחכים בתורה. וזה הלימוד. כל אדם, לפי מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. הקדוש ברוך הוא לא בא בטענה לכלפי אף אדם, שאדם יעשה מה שביכולתו. אבל כלפי הבחינה של הכתר, תדע לך, עוד לא התחלת להבין שום דבר, ועוד לא התחלת לתקן את עצמך כלפי המדרגה של הכתר, ויש לך עוד אין סוף עבודה כלפי הבחינה של הכתר. ועוד עבר עוד שנה, ועוד יותר החכמת, וכולם אומרים לך כבוד הרב, ואתה עכשיו, אתה בעצם, אתה תלמיד פה בישיבה, אבל לפי האמת אתה כבר צריך להיות ראש הישיבה, ואשרי הישיבה שתזכה שאתה תהיה ראש הישיבה שלה, ואשרי הדור שאתה נמצא בתוכו, בסדר, תגיד, אם משבחים אותך בצורה כזאת, אז תגיד, בסדר, כן, אני אשתדל להשתפר. אבל כלפי הכתר, תדע, אתה עוד לא התחלת, אתה עוד לא יודע שום דבר. אז אומר, רבנו מלמד אותנו דבר מאוד עמוק בדבר הזה. אם אדם לא יודע שיש עדיין אין ספור בחינות שעוד לא התחיל אפילו לגעת בהם ולהבין אותם, לא ינצל האדם בשום פנים ואופן מהגאווה. כשאדם זוכה להשיג דברים, אדם זוכה לעלות, אדם זוכה, בפרט, פעם מישהו אמר לי שיש משוואה מתמטית. יש כזה במתמטיקה, בפקולטה, למתמטיקה, באוניברסיטת תל אביב, לומדים משוואה מתמטית. אם, מה המשוואה? המשוואה אומרת ככה, אם אדם אחד משבח אותך, אז בסדר, אתה יכול להרגיש טוב. באותו יום, הכוונה. אם שני אנשים משבחים אותך באותו יום, אז אתה מתחיל כבר להרגיש, זה נקרא רוממות הרוח. אבל זה עדיין בסדר. שלושה אנשים שמשבחים אותך באותו יום, אתה כבר, בבחינה כזאת, אשרי השכונה שאני גר בה. זכו, השכנים שלי זכו שאני גר בה. זה שלושה אנשים, זה משוואה מתמטית. ארבעה אנשים, אשרי העיר שאני גר בה. זה, חולון לא יודעים מה הם זכו בדור הזה שאני גר פה. חמישה אנשים זה מתפשט על גוש דן. שישה אנשים זה מתפשט מגוש דן צפונה. שבעה אנשים, זה כנגד השבעה מידות שיש ברוחניות, זה כבר כולל את כל ארץ ישראל. אשרי העם שככה לו. מה ככה? לא, שאני בדור הזה. שאני ממתיק דינים על כל הדור, אני בזכותי וכן הלאה. אז זה משוואה מתמטית, בהכרח. שאם משבחים את האדם, אמר לי פעם, אחד הצדיקים, האדמו"ר מפוריסוב, אמר לי שברגע שאדם מתחיל לקבל שבחים ומצליח, זה דבר טוב. זה שאדם מצליח, אנחנו לא נגד הצלחות. אנחנו בעד הצלחות בעולם הזה, אבל אדם צריך לזכור תמיד כלל גדול. אתה מצליח בכל דבר. אתה מצליח, תדע לך בסדר. ברוך השם, זה ברוך השם שאתה הצלחת, אבל תדע לך,
היצר הרע עכשיו מתלבש על ההצלחה שלך. חוק קבוע בבריאה. כל פעם שאדם מצליח, מיד היצר הרע מתלבש על זה. ומה הוא רוצה? הוא רוצה להתחיל לשכנע אותך שאין חכם ונמון כמוך בכל ארץ מצרים. זה פרעה אומר ליוסף. אז יש שם בשיחה שהיה עם פרעה ויוסף, הוא פתר לו את החלומות, אף אחד לא הבין, לא ידע, וזה לא היה סתם. זה, התורה אומרת לנו תמיד, התורה מרמזת לנו על דברים, אבל תמיד הדברים יותר רחבים. אומר הזוהר הקדוש שפרעה, פרעה התאה בכוונה את יוסף. הוא התאה אותו בכוונה, בחלומות, שהוא סיפר לו את החלומות, הוא התאה אותו בכוונה. אז יוסף אמר לו, לא, לא ככה חלמת, ככה חלמת. אז הוא תיקן אותו, תיקן לו את החלומות, עד שבסוף פרעה אמר לו, תגיד, שחלמתי, אתה היית מאחוריי? אתה ראית, ראית בדיוק את הפרות, מתי הם עולות, איזה פרות? כי הוא תיקן לו את כל החלומות שלו. אז פרעה ראה שיוסף כזה חכם גדול, אז הוא אמר לו, אין חכם ונבון כמוך בכל מארץ מצרים. שתי פסוקים אחרי זה כתוב, ראה כן חכם ונבון כמוך בכל ארץ מצרים. אז פעם שמעתי, אחד הצדיקים שאמר, בשביל מה הוא אמר לו עכשיו, ראה שאין חכם כמוך בכל ארץ מצרים. אמרת לו, בסדר, שיבחת אותו, אמרת לו, אין חכם ונבון כמוך בכל ארץ מצרים. שתי פסוקים, שתי משפטים אחרי זה, הוא אומר לו עוד פעם. עכשיו הוא מוסיף לו גם את המילה, ראה שאין חכם. למה הוא אמר? בשביל מה הוא אמר לו את זה? אז הוא אמר, זה סוד הקליפה. זה סוד היצר הרע. היצר הרע בא ואומר, תשמע, מה אני אגיד לך? באמת זכית. זכית. אתה עובד את הקדוש ברוך הוא, אתה משתדל, ברוך השם, זכית. ואז זה בסדר. זה שהוא אומר, זכית בסדר. מיד אחרי זה, בא היצר הרע ואומר לאדם, ראה, ראה, תסתכל אתה בעצמך שאין חכם ונבון כמוך. אתה הכי גדול פה. הראה הזה, זה כבר היצר הרע. זה הסמך מם. מדוע? כי ברגע שאדם היהודי מתחיל לקבל הנאה, מתחיל להרגיש אשרי הדור שככה לו, שאני בדור הזה, זה נקרא הגנבות שהיצר הרע גונב את הקדושה אליו. כי איך הוא גונב את זה אליו? איך הוא לוקח את זה לשמה? בנקודה הזאת. אומר רבנו, כל זה כשאדם הולך רק בדרכי החכם. הוא רק רוצה להיות חכם, ברוך השם, תהיה חכם. אבל תזכור, יש דרכי התם. יש דרכי הכתר, הכתר זה, הטעם זה נקרא דרכי הכתר. זה, יש מקום, יש מצב, שאתה צריך לדעת, אני לא יודע כלום, עוד לא התחלתי. ואיך עושים את זה? כל השאלה, השאלה איך מתחברים עם הכתר. עם החוכמה, יותר קל להבין. בפשטות, לומדים. כל אחד, לפי היכולות שלו, לפי הכישרונות, לפי הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לו, פשוט לומד. אם זה בשיעור, אם זה בחברותה, אם זה בדיסק, אדם לומד. אדם שומע שיעור, אדם לומד עם החבר שלו, קורא בספר, אז הוא, זה נקרא דרכי החוכמה, שאדם לומד. אז זה ברור, אבל השאלה היא איך זוכים ללכת בדרכי הטעם. מהי הדרך של הטעם? רבנו רק רומז לנו פה את דרכי הטעם. רבנו אומר, הטעם היה תמיד בשמחה, הטעם היה סנדלר, הטעם היה מבקש אווזים צלויים, היה מקבל חתיכת לחם, היה מזה שמח כאילו הוא אכל... והרבנו אומר, והרבנו מדגיש, והרגיש באמת את כל הטעמים בלחם הזה. מה רבנו רומז בדברים האלה? כל זה רבנו רומז לנו את דרכי הטעם. זה נקרא דרכי הטעם. דרכי הטעם זה הדרך של העבודה שלנו להתחבר עם המקום הזה שנקרא בחינת הכתר. הדבר הראשון של הטעם, נתחיל קצת להתבונן מהם העצות, מהם הדרכים שאנחנו יכולים לעשות הלכה למעשה להתחבר עם הטעם, עם הדרך של הטעם. הדבר הראשון בדרכי הטעם זה קודם כל לדעת את הדרך של התפילה וההתבודדות. הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה הדבר הראשון, שאדם יודע, הקדוש ברוך הוא קרא לנו. לא אנחנו קבענו את זה, הקדוש ברוך הוא קרא לנו אחי ורעי. הקדוש ברוך הוא קורא לנו אחים ורעים שלי. יש בחינה מאוד עמוקה, סוד מאוד גדול בדבר הזה. זה לא דבר פשוט שהקדוש ברוך הוא קורא לנו אחים ורעים. הקדוש ברוך הוא נתן לנשמות ישראל כוח כזה שכביכול אנחנו חברים של הקדוש ברוך הוא. יש בחינה שאדם כביכול חבר של הקדוש ברוך הוא. לא רק זה, מותר לאדם היהודי להתווכח עם הקדוש ברוך הוא. איפה אנחנו שמענו שמותר לאדם להתווכח עם הקדוש ברוך הוא? גמרות מפורשות, גמרה מפורשת. מסכת בבא מציעא בדף פ"ו, הגמרה אומרת, מספרת, שהיה פעם, כמו שיש ישיבות למטה, יש ישיבות למעלה. על כל שיעור למטה יש שיעור למעלה. יש כהלל, אז יש כהלל כנגד זה למעלה. ככה זה הולך.
אדם, איפה שאדם לומד פה, אחר כך הוא עולה למעלה, אז הוא הולך לישיבה, הולך ללמוד בשיעורים, בישיבה, בכולל, שהוא למד פה בעולם הזה. ככה זה הולך. לא. אז יש ישיבה של מעלה. אני מספר את הגמרא, שפעם בישיבה של מעלה למדו סוגיה. איזה סוגיה? למדו סוגיה בלכות צרעת. מה זה צרעת? צרעת זה נגע. נגע שגורם טומאה לאדם. ויש סימנים, לא כל מחלה באור זה כבר צרעת, יש סימנים. התורה מלמד אותנו סימנים מיוחדים מה זה צרעת. אז אומרת התורה, פרשת תזריע ופרשת מצורע. התורה אומרת, סימן לצרעת. מה הסימן לצרעת? יש, מופיע כתם לבן בגוף האדם, ואחר כך גדלה שערה לבנה בתוך הכתם הזה. וזה סימן הצרעת. כתם לבן ובתוכו שערה לבנה. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, שאלה. הגמרא שואלת שאלה. מה יקרה מצב שקודם הייתה שערה לבנה, ואחר כך היה כתם לבן? היה סדר הפוך. אומרת הגמרא, זה לא נגע צרעת, זה טהור. זה, אין שום בעיה בדבר הזה, זה, אין בזה שום, זה לא קשור לצרעת. שואלת הגמרא, בסדר, אז הבנתי. אם הכתם קודם לשערה, זה נגע צרעת. אם השערה קודמת לנגע, לכתם, אז זה טהור, אין בזה, זה לא שייך לצרעת. שואלת הגמרא, מה יקרה שזה ספק? הרי הכהן, הכהנים היו צריכים להחליט אם זה צרעת או לא. מביאים, בא בן אדם לכהן עם כתם לבן בתוכו צרעת, בתוכו שערה לבנה. שואל הכהן את האדם, מה קדם למה? מה היה לך קודם? נגע כתם לבן או צערה? אמרו לו האדם, כבוד הכהן, כבוד הרב, כבוד הצדיק, אגיד לך את האמת, לא זוכר. לא יודע, קמתי בבוקר, הייתי מבולבל, לא שמתי לב מה קדם למה. זה היה בלילה, אז הייתי, לא שמתי לב מה קדם למה. שואלת הגמרא, מה יהיה הדין במקרה הזה? שיש לנו ספק מה קדם למה. אומרת הגמרא, בשאלה הזאת, כבר דנו בזה בישיבה של מעלה. בישיבה של מעלה דנו בשאלה הזאת. מה דנו בזה? אז שואלת הגמרא, מה החליטו בישיבה של מעלה? טוב, אז נדע הלכה, נפסוק הלכה. אומרת הגמרא, היה מחלוקת גדולה מאוד. בישיבה של מעלה הייתה מחלוקת מאוד גדולה בשאלה הזאת. אם יש ספק מה קדם למה, הייתה מחלוקת. שואלים, בגמרא שואלים, מי חלק שמה? כל הישיבה של מעלה, כל התלמידי חכמים בישיבה של מעלה, אמרו במצב כזה צריך לפסוק שזה תמה. למה? יש בזה כמה סיבות. למה שזה יהיה תמה? למה כל החכמים בישיבה של מעלה פסקו תמה? למה הם פסקו תמה? למה פסקו תמה? אחת הסיבות, כל ספק בדין של תורה, זה נקרא מה שאנחנו קוראים לזה ספק הדאורייתא, יש לנו ספק בדין של תורה, ספק הדאורייתא לחומרה, צריך לחמיר בזה, זה הלכה. בסדר, אז לכן כל התלמידי חכמים בישיבה של מעלה פסקו את זה. אז אם כולם פסקו שזה תמה, אז איזה מחלוקת יש פה? אז מי חלק על זה? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא חלק עליהם. מה הקדוש ברוך הוא? שואלת הגמרא, מה הקדוש ברוך הוא אמר? הקדוש ברוך הוא אמר שזה טהור. מחלוקת למעלה. כל ישיבה של מעלה אמרו תמה, הקדוש ברוך הוא אמר טהור. טוב, עכשיו זה לא פשוט. מה אנחנו פוסקים הלכה? פוסקים הלכה כמו הקדוש ברוך הוא, כמו כל הישיבה של מעלה. אפשר להגיד על הקדוש ברוך הוא רבים ויחיד, הלכה כרבים, גם על הקדוש ברוך הוא ואת זה. אז לא ידעו למעלה, לא ידעו מה להחליט. לא ידעו מה להחליט. עכשיו תשימו לב, נתבונן בזה, זה דבר נורא מאוד. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אומר לכם זה טהור. אחרי מה אומרים לו החכמים? מחילה, אנחנו לא מקבלים את זה. לא מקבלים, יש לנו כללים איך ללמוד תורה. אתה נתת לנו את התורה, נתת לנו כללים, לפי איך שאנחנו לומדים את התורה זה תמה, אנחנו לא מקבלים, לא מסכימים. לא הצליחו להגיע לידי יישוב, לא התיישב, נשארה מחלוקת. אמרו בישיבה של מעלה, מה נעשה? יש פה בעיה. הקדוש ברוך הוא לא מסכים עם החכמים, החכמים לא מסכימים עם הקדוש ברוך הוא. אבל את הגמרא אמרו, אין ברירה, יש למטה, למטה הכוונה פה בעולם הזה. יש חכם, קראו לו רבא בר נחמני, שהיה גדול הדור, היה ככה, היה אומר, רבא בר נחמני היה אומר על עצמו, אני יחיד בנגעים, אני יחיד באוהלות. אין אף אחד שיודע הלכות נגעים, זה הצרעת, ועוד דיני טומאה וטהרה, אין אחד שיודע לפסוק כמוני. אז הוא היה פוסק הדור בדברים האלה. אמרו בישיבה של מעלה, אין ברירה, חייבים להביא אותו לפה, ויעשה, זה, יפסוק לנו הלכה. אנחנו לא מצליחים להסתדר. שלחו את מי שאחראי להביא את הנשמות למעלה, שלחו אותו לרבא בר נחמני.
עכשיו הגמרא מספרת שהיה לו קצת בעיה, למלאך המוות היה לו שם קצת בעיה עם רבא בר נחמני, כי אולי הוא מפסיק ללמוד תורה. אז ברגע שאדם לומד תורה, אי אפשר לקחת אותו מהעולם הזה. אבל לשליח, שמביא את הנשמות למעלה, כבר יש ניסיון מדוד המלך, אז אותו דבר עשה גם לרבא בר נחמני, מספרת הגמרא. הפריע לו בלימוד, הוא הפסיק לרגע בלימוד, לקח אותו למעלה. לקח אותו למעלה, אומרת הגמרא, איך שיצא נשמתו של רבא בר נחמני, יצא בת קול. ואמרה, אשריך רבא, שאתה טהור ונשמתך טהורה ופסקת טהור. אז רבא בר נחמני, שהוא גדול הדור, מה הוא פסק הלכה? כמו מי הוא פסק הלכה? כמו הקדוש ברוך הוא. ברוך השם, התיישבה המחלוקת למעלה. רבא בר נחמני הסכימו שהוא יהיה הפוסק. למעלה הסכימו, לכן קראו לו. הסכימו שהוא יהיה הפוסק, בישיבה של מעלה נחה דעתם. עכשיו, ברוך השם, הייתה מחלוקת, רבא בר נחמני פסק טהור. אז הכל בסדר, נכון? אז זהו, ברוך השם, התיישבה דעתנו. אומר, רבי יוסף קארו, מרן, השולחן ערוך, הוא כתב הרי את פירוש על הרמב״ם. הפירוש של רבי יוסף קארו על הרמב״ם נקרא הכסף משנה. פירוש מאוד ידוע. הכסף משנה שואל שאלה על הרמב״ם. שאלה, יש לו תמיה גדולה מאוד על הרמב״ם. אמר הכסף משנה, הכסף משנה כתב פירוש על כל הרמב״ם. על כל ההלכות שהרמב״ם כתב. כשהוא למד את הרמב״ם, הכסף משנה הגיע להלכות שרת שהרמב״ם כתב. אומר הרמב״ם, הלכות שרת, אם ספק קדם שערה לנגע, או הנגע קדם לשערה, ולא יודעים, אומר הרמב״ם, מה ההלכה? כתוב ברמב״ם, תמי. אומר הכסף משנה, אני לא מבין את הרמב״ם. אחרי כל הסיפור הזה בגמרא, הרמב״ם ידע את הגמרא, הוא למד גמרא. הרמב״ם ידוע שהוא למד גמרא, הרמב״ם. אנחנו יודעים שהוא למד גמרא. הרמב״ם. אחרי שאתה למדת את כל הגמרא הזאת, הרי שלמדת את כל הגמרא הזאת, ואתה שמעת, אתה קראת ולמדת שהיה כזאת מחלוקת למעלה. והקדוש ברוך הוא אמר טהור, והחכמים אמרו טמא, אז הביאו את רבא בר נחמני. אחרי כל זה, הרמב״ם, איך פסקת טמא? אתה הולך דווקא? מה זה? איך יכול להיות שפסקת טמא? זה שאלה של הכסף משנה, שזה רבי יוסף קארו, על הרמב״ם. אומר, אני לא מבין את הרמב״ם הזה. אומר הכסף משנה, תירוץ נורא מאוד. אומר, הרמב״ם אמר, מכילה מכבוד כל הדף גמרא הזה, אני, ודאי, אני לומד את זה, אני מעיין בזה, אני לומד את זה, הלכה לא בשמיים. רבא בר נחמני, מתי הוא פסק את ההלכה שזה טהור? אחרי שהוא נפטר. אחרי שהוא נפטר, זה נקרא שהוא פסק הלכה בשמיים. על זה נאמר, לא בשמיים היא. אני לומד את הסוגיה פה בארץ, אני, לפי הלימוד שלי יצא תמה, אני לא חייב לפסוק הלכה כמו שפוסקים בשמיים. ככה הכסף משנה מסביר את זה על הרמב״ם. עכשיו כל זה, הבאנו את זה, זה, קודם כל צריך להבין, זה סודות נוראים יש בדבר הזה. זה דברים נוראים מה שכתוב פה. אבל אומר רבי צדוק הכהן מלובלין על הגמרא הזאת, הוא אומר, מפה אנחנו לומדים דבר נורא. הקדוש ברוך הוא קרא לנו אחי ורעי. הקדוש ברוך הוא אמר לנו, לעם ישראל, לכל יהודי, אחי ורעי, אנחנו, אומר, תראו עד כמה, אומר רבי צדוק, עד כמה האדם בבחינת אח ורע חבר של הקדוש ברוך הוא. שאם הקדוש ברוך הוא, אדם ילמד תורה, ואם לא יראה לו ההלכה שהקדוש ברוך הוא פוסק בישיבה של מעלה, הוא יכול לקום ולהגיד לקדוש ברוך הוא, כבוד השם, כבוד, תמיד אני מתפלל אליך, תמיד אני מבקש ממך, אבל אני לא מסכים עם ההלכה כמו שאתה פוסק. הקדוש ברוך הוא, זה כזה ענבה יש לקדוש ברוך הוא, שהוא מוכן שהחכמים ילכו כנגד דעתו. זה במקום גדולתו, שם אתה מוצא את המתנותו. הקדוש ברוך הוא מוכן שאנחנו נחלוק עליו. הוא לא מקפיד על זה, הוא אומר, עד רבה, אם אתם סוברים שלא כמוני, אז תחלקו עליי, אני מוכן לקבל. אז הוא מוכן להתבטל לרבא בר נחמני, שרבא בר נחמני יפסוק הלכה. והרמב״ם אומר, לפי כללי התורה, לא בשמיים מי, אני גם לא פוסק הלכה כמוהם. טוב, כל זה מלמד אותנו את היסוד של החי ורעי. אבל זה לכאורה פלא. מה, איך זה כל הגמרא הזאת, מה זה? וכל הגמרא הזאת כמובן זה סודות נוראים, הגמרא הזאת. אז אחד הפירושים זה שיש פה ספק אם הוא תמה או לא תמה. האדם הזה בא ספק תמה או לא תמה. אז חכמים אמרו נכון, ספק דאורייתא לחומרא. הקדוש ברוך הוא אמר נכון, כל הדורות ספק דאורייתא לחומרא, בטומאה. בדורות האחרונים, שיהיו כל כך הרבה בלבולים וכזה התגברות של היצר הרע, כל ספק של האדם אני פוסק שהוא טהור. אז כל אדם שיש לו ספק, אני כן צדיק, לא צדיק, תדע לך שהקדוש ברוך הוא דן אותך לכף זכות. אתה טהור. אז זה קצת בעומק הדבר.
אז מי ידע את הסוד הזה? מי ידע את זה? אז שימו לב, איך קראו לחכם? רבא בר נחמני. רבא זה מלשון להרבות. מי שמרבה את התורה של נחמני, של רבי נחמן, אז הוא יודע לפסוק הלכה כמו הקדוש ברוך הוא, שבכל הספקות בדור הזה זה טהור. לכן הוא אמר, אני יחיד. מה זה יחיד? אני זכיתי ליחידת יחידה. זכיתי למדרגת יחידה, אז אני יודע לפסוק שהדור טהור. אז זה היה המחלוקת בין החכמים. חכמים אומרים, אנחנו לומדים תורה לפי הכללים. אז הקדוש ברוך הוא באמת רצה להגיד להם, אתם צודקים, ככה צריך ללמוד תורה. אבל בדורות האחרונים אנחנו פוסקים, אנחנו, כל הספקות אנחנו דנים לקו זכות. אז כל אדם שהולך לצדה וצועק לשם, אז הוא לא יודע. הוא לא יודע, אני כן טהור, אני לא טהור. אם צעקת לשם, אתה כבר ספק. הקדוש ברוך הוא דן אותך לקו זכות, אתה כבר טהור. אז זה הפירוש קצת יותר לעומק של הגמרא. אבל מהגמרא הזאת אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. אנחנו לומדים את הנקודה הזאת שהקדוש ברוך הוא קורא לנו אחי ורעי. לעתיד לבוא, זה כתוב, יש מדרש, המדרש הזה נקרא פרקי משיח, ולא כל כך מכירים את המדרש הזה. כתוב במדרש הזה, עתידים כל עם ישראל, כל נשמות ישראל, עתידים לעתיד לבוא, ללכת עם הקדוש ברוך הוא ביחד בגן עדן, ולא להיבהל ולא להירע ממנו, לכבד ודאי, אבל לא להירע ממנו, והתפלפלו איתו בדברי תורה. ילמדו איתו תורה ביחד, נשמע ממנו מהקדוש ברוך הוא תורה, נוכל להקשות עליו, לשאול עליו שאלות. פה בעולם הזה אנחנו עוד לא שם, אבל מה אנחנו כן לומדים מזה? אז אומר רבי צדוק, מפה אנחנו לומדים איזה קשר וקרבה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. הוא ברא אותנו בדרך כזאת שזה נקרא חי ורעי. פה בעולם הזה איך משתמשים בזה? משתמשים בזה בעניין התפילה. שכל בקשה, כל דיבור שאדם מבקש פה מהעולם הזה, בעולם הזה, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה איזה פעולה עצומה ונוראית זה פועל. והקדוש ברוך הוא רק מחכה לתפילות שלנו, רק מחכה לדיבורים שלנו. אז הדבר הראשון, הנקודה הראשונה בדרכי הטעם, להתחבר עם הבחינה של הכתר, להתחבר עם הבחינה של התמימות, הטעם זה קודם כל לדעת את הכוח הגדול והעצום שיש לנו בדרכי התפילה. אדם יוצא, הולך עכשיו לעשות איזה סיבוב בעיר, עסקים, לימוד, לא משנה. הולך עכשיו עם אשתו לקנות בקניון. אתה יודע, איפה שיוצאים היום החוצה זה סכנות. אדם לא יודע מה, יש דאש, יש חיזבאללה, אי אפשר לדעת מה הולך. זה הכל ברחובות. הכל יכול לקפוץ פתאום לאדם. אדם הולך, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, יוצא. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, תשמור עליי, תעזור לי, תהיה איתי בדרך. להתרגל לדיבור, לדיבור הפשוט והישיר עם הקדוש ברוך הוא, זה היסוד הכי גדול של הטעם. זה הדבר, זה הבסיס. שאנחנו נבין ונשיב את זה ללב, נתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ובאמת, אומר החפץ חיים, אם אדם זוכה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא את הדיבורים הפשוטים, אז אין כמה, ככה לשון החפץ חיים, אומר כמה איסורים וכמה דינים יחסוך האדם מעצמו על ידי הדיבורים הפשוטים שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא. ידוע, בדרך אגב ידוע שהחפץ חיים, שמעתי מאחד הצאצאים שלו, היה אצלנו ראש ישיבה איפה שלמדנו בעבר, אז ידוע, הוא סיפר לנו שבמשפחה זה ידוע זה בסך הכל שלוש דורות, אז ידוע שהחפץ חיים היה לו כל לילה שעתיים מתבודדות. חפץ חיים כל לילה היה לו שעתיים מתבודדות. זה ידוע, היה לו עליית גג והיה מתבודד בעליית גג. אז זה הנקודה הראשונה, התפילה וההתבודדות, הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, ושבטך בביתך ולכתך בדרך, להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה היסוד הראשון של הטעם. הנקודה השנייה של הטעם זה, שאדם צריך שיהיה לו התבודדות במשך היום. התבודדות, אחד הדברים של ההתבודדות זה להחזיר את עצמנו, רבנו אומר את זה, להחזיר את עצמנו לנקודת האמת. מדוע? בעולם הזה, כשאדם חי את מציאות העולם, אפילו הוא עושה את הדברים ברוך השם הכי טובים, אבל העולם הזה מתאים מאוד. אדם, כמו שאמרנו קודם, אדם עכשיו יושב בישיבה, יושב בכולה, סגור בדלת אמות של הלכה, של תורה, אבל כמה שבחים, האדם כבר שוכח את עצמו. ככה אנחנו בנויים, זה היצרה שבתוכנו. מיד האדם, בן אדם, ארבעה אנשים, עשר אנשים במשך היום, לוחצים לו את היד, אומרים לו כבוד הרב, האדם מתחיל להתבלבל. אנשים הרבה יותר גדולים מאיתנו התבלבלו.
עכשיו, האדם צריך את ההתבודדות, את ההתבוננות, אדם בא, שיהיה לו כמה דקות, לפחות כמה דקות כל יום. כשאדם יבוא לקדוש ברוך הוא ויגיד לו, תעזור, אבא, תרחם עליי, תעזור לי להסיר ממני את כל הדמיונות. באתי אליך מדומיין לגמרי. אז למה אתה מדומיין? הקדוש ברוך הוא שאל אותו, למה אתה מדומיין? הוא אומר, כבר, היום שמונה אנשים אמרו לי, כבוד הרב, שמונה אנשים שיפחו אותי, זהו, אני כבר, זה כבר נכנס בתוכי. הדבר הזה כבר נכנס בתוכי. אז כשהאדם בא להתבודדות, זה קודם כל לזכור, לחזור אל הפשטות. תחזור אל הפשטות. אתה לא גדול הדור, אתה לא החכם הכי גדול בדור, אתה לא הצדיק הכי גדול בדור, אתה יהודי פשוט. אשרי, רבי נתן אומר, אשרי מי שזוכה להיות יהודי פשוט. בדורות שלנו זה, יהודי פשוט זה דבר מאוד גדול. היצר הרע רוצה להשכיח מאיתנו את הפשטות. כל הצלחה שאדם מצליח בעולם הזה, זה היצר הרע רוצה לקחת את האדם, להשכיח ממנו שהוא יהודי פשוט. אז אתם יודעים, אחד שיש לו, שמעתי שיש איזה אדם בעולם, שיש לו איזה 70 מיליארד דולר. רוצה להגיד לכם, היהודי הזה, האדם הזה, אני לא יודע אם הוא יהודי, שיש לו 70 מיליארד דולר, הוא הכי פשוט בעולם, כמו כל אחד שמסתובב ברחוב וצריך כמה שקלים עכשיו לקנות שתייה או משהו, כגון זה. אבל היצר הרע מכניס דמיונות באדם. זה מנהל מפעל, זה כבר ראש עיר, זה סגן שר, זה מיליונר, זה חכם גדול. כל זה זה דמיונות, להוציא את האדם מהמקום של הפשטות שלו. אבל הוא אומר בליקוטי מוהר"ן, שאדם כל יום צריך להחזיר את עצמו לפשטות. צריך לחזור לנקודה. מה זה פשטות? אני בן אדם בעולם הזה, ואני כל המציאות שלי, זה בזכות שהקדוש ברוך הוא מחיה אותי, וברגע אחד, ורק שנייה אחת הוא ייקח ממני תעשיית הדשמיה, והוא רוח ומכפר עוון לאן אני יכול ליפול. בשנייה אחת אני יכול ליפול. למקומות הכי נוראים שבעולם. אני תלוי ברחמים של הקדוש ברוך הוא. ברגע אחד אדם נופל לפחדים, ברגע אחד אדם נופל לדיכאונות, ברגע אחד אדם נופל לתאוות הכי גדולות של העולם הזה. זה שאנחנו מבינים את החיבור, את הקשר, את התלות שלנו בקדוש ברוך הוא, זה נקרא פשטות. אבל היצרה של העולם הזה מכניס לנו דמיונות, כאילו כבר הכל בא. ואדם חושב, אני הולך לחיות פה איזה, לפחות איזה 1,500 שנה. יש לי כסף, אז אין בעיה, יש לי כבר 2 מיליארד דולר ב... 2 מיליארד דולר בבנק, זה מבטיח פה איזה 1,000 שנה בעולם הזה. אדם לא, הוא שוכח, אתה בסך הכל עוד כמה שנים, אם תזכה, אתה תלך עם מקל. מה גם, יכול להיותר, איזה פיליפיני, ייקח אותך על כיסא גלגלים. תזכור את זה, שאתה עוד מעט, עוד מעט אתה כבר לא פה. עוד מעט אתה, אין לך שיליים לאכול. אדם מרגיש שכל העולם עכשיו, הוא שולט על כל העולם. זה הדמיונות. על זה אנחנו באים כל יום להתבודדות, דבר ראשון. השם, תזכיר לי שאתה מחיה אותי ואתה נותן לי את הכוח. ודוד המלך, זה תמיד בחסידות ברסלב היו אומרים שדוד המלך נקרא התם. התם של הסיפור הזה, ראש התמים, זה נקרא דוד המלך. דוד המלך, מה הוא השיג? אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני. דוד המלך היה גיבור, היה לוחם, היה לו את כל הכוחות שבעולם. אבל דוד המלך היה פשוט. הפשטות, הוא ידע על מה אני אתגאה. אני אתגאה עוד יום אחד, אם אני אזכה להגיע לגל הזה, אז אני אסתובב, אולי אם מישהו ייקח אותי ככה, יסחוב אותי, אם יהיה לי זכות, אני אלך לבד על מקל. אז דוד המלך זכר כל הזמן, לכן הוא אמר לקדוש ברוך הוא, כמו שאתה מחזיק אותי עכשיו, אתה מחיה אותי עכשיו, תעזור לי, אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני. כשאדם יודע את הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא נותן לו את הכוח, נותן לו את החי, נותן לו את הדעת, שזה הכל להודות לקדוש ברוך הוא, להרגיש את החיבור ואת הקשר עם הקדוש ברוך הוא, רבי נתן אומר, זה נקרא יהודי פשוט. היצר הרע רוצה להוציא את כולנו מהפשטות. כל הזמן היצר עובד לנקודה הזאת, אל תהיה פשוט. כל ההצלחות, כל דבר שעולה פה בעולם הזה, זה להכניס אותנו לדמיונות. אבל מה קורה? וכשיש כישלונות, אז אדם מה קורה לאדם? כשאדם לא מחובר עם הקדוש ברוך הוא, אז האדם בהצלחות הוא אדון עולם, הוא מר עולם. הוא אשרי הדור שהוא זכה, אשרי הדור שזכה שהוא עכשיו בדור הזה. זה בהצלחות. עכשיו, כשיש כישלונות, מה קורה? הוא האדם הכי מדוכא והכי עצוב בעולם. אז פה הוא נופל כבר לדיכאונות, ליושים, לעצבויות. אבל אתה אומר, למה האדם עצוב? אתה יודע למה האדם עצוב? כי אתה בעל גאווה.
כי בהצלחות שכחת את הקדוש ברוך הוא, אז עכשיו שלקחו לך את ההצלחה, אז אתה נפלת לעצבות. העצבות והגאווה זה שתי אחים תאומים. רק שבהצלחה זה גאווה ובכישלון זה עצבות. אבל זה, אותו, זה אחים תאומים, זה אחים סיאמים. זה אותו דבר, זו אותה בחינה. אבל יהודי פשוט, שהוא מצליח, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה, תודה שאתה נתת לי את ההצלחה. שיהודי, ואחר כך שהוא עובר את הירידה, הוא עובר את הכישלון, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תודה שנתת לי גם את הכישלון. אם הוא זוכה, זה, יש בזה גם כן בחינות. שבבחינה ראשונה הוא אומר, השם, תעזור לי להקום מהכישלון הזה. בחינה יותר גבוהה, שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, תודה שנכשלתי. למה תודה שנכשלתי? כי אני מבין שמהכישלון הזה, אתה רוצה לגלות לי דברים, אתה רוצה להעלות אותי, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם, אתה רוצה לגלות לי דברים חדשים, שזה עוד יותר הבנה, עוד יותר עמוקה. אבל כל זה, זה בא מהנקודה של להיות יהודי פשוט. ומה זה יהודי פשוט? יהודי פשוט זה יהודי שיודע שהוא תלוי בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מחיה אותו, שהקדוש ברוך הוא תלוי את הסייעתא דשמיא, את הדעת, את הכוחות, את היכולת להצליח ולעשות כל מיני דברים בעולם הזה. אז זה הנקודה השנייה. זה הנקודה השנייה של הטעם. אמרנו, הנקודה הראשונה זה התפילה, הדיבורים, ההתבודדות. והנקודה השנייה זה שאדם יודע, הקדוש ברוך הוא מחיה אותי, הקדוש ברוך הוא נותן לי את הדעת, הקדוש ברוך הוא נותן לי את הכוח. ומה שהצלחתי, ברוך השם, איך מעלים את ההצלחה, איך זוכים, לקחת את ההצלחה שהצלחנו פה בעולם הזה, להעלות אותה לעולם האצילות. אנחנו, רבנו הרי אומר, כל מה שאנחנו עושים בעולם הזה זה להעלות את זה לעולם האצילות. עולם האצילות, איפה נמצא עולם האצילות? בפיך ובלבבך הדבר. כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו. להעלות לעולם האצילות כל יהודי. אתם יודעים איך מעלים דברים לעולם האצילות? שאני אומר לקדוש ברוך הוא תודה. אבא, תודה רבה שזכיתי להצליח. מה עשינו? שאדם אומר תודה לקדוש ברוך הוא, לקח את הדבר הזה, העלה אותו לעולם האצילות. מה זה עולם האצילות? גן עדן. ההצלחה הזאת מחכה לך בגן עדן. העלית אותה גם לשכר הנצחי. העלית אותה, עכשיו בנית בניינים בגן עדן. למה? כי ידעת שההצלחה הזאת, שזה השם נתן לך את זה. ואמרת לו תודה. אז העלית את כל זה לגן עדן. זה הסוד של העלאת הניצוצות. העלאת הניצוצות זה להגיד לשם תודה. להגיד לשם תודה, אז אנחנו מעלים את זה לשם. זה נקרא יהודי פשוט. הנקודה שלישית בתם, בדרכי התם, זה שהאדם יודע להצדיק את הקדוש ברוך הוא. כתוב, חז"ל אומרים, לעולם הווה דן כל האדם לכף זכות. מה אנחנו לומדים? אתה רואה יהודי, טועה, נחשב, צריך לדון אותו לכף זכות. ידוע כלל, שחז"ל אומרים מילה, צריך לדייק בכל מילה. לכאורה, יש פה מילה מיותרת. למה? אתה רוצים ללמד אותנו שלדון כל האדם לכף זכות? איך צריך לכתוב? לעולם הווה דן את האדם לכף זכות. למה כתוב כל האדם לכף זכות? המילה כל היא מיותרת. זה ידוע שבחז"ל, בתורה, זה לדרוש את זה. אומרים, תלמידי הבעל שם טוב, כל בא ללמד זכות גם על הקדוש ברוך הוא. צריך ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא. שמענו פעם כזה דבר, ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא? אומרים תלמידי הבעל שם טוב, כן. כמו שצריך ללמד זכות על האדם, צריך ללמד זכות גם על הקדוש ברוך הוא. אומר רבי אברהם בן נחמן, ביאור הליקוטים, אחד המפרשים של ליקוטי מוהר"ן, אומר, אחד התיקונים הגדולים ביותר בעולם הזה, שאדם זוכה ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא. זה הדבר הכי קשה בעולם הזה, ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא. לכאורה חס ושלום, אדם אומר, מה, אני פעם דנתי את הקדוש ברוך הוא לא לקף זכות? אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, והרב דסר כותב את זה גם בספר מכתם אליהו. כל פעם שאדם כועס בעולם הזה, או אדם עצוב בעולם הזה, בפנימיות הלב, בפנימיות הנפש שלנו, אנחנו לא דנו את הקדוש ברוך הוא לכף זכות. השורש של הכעס, השורש של העצבות בעולם הזה, זה בעצם, הרב דסר כותב את זה מאוד, בצורה מאוד ברורה בספר מכתם אליהו, הוא אומר, בפנימיות של הלב ושל הנפש של האדם היהודי, זה למה הוא כועס או עצוב? מכיוון שהוא לא חושב, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, הלב בפנים אומר, מה שעשית פה זה לא, זה טעות, זה לא האמת ככה. איפה זה מתחיל? אז ככה, יש פה עכשיו בציבור חלק בחורים, עוד לא נישואים, חלק נישואים. אז עכשיו אנחנו נלמד את הבחורים שעוד לא יודעים את התורה הזאת, אז נלמד אותם תורה חדשה, זה נקרא תורה חדשה. נלמד אתכם.
השורש של האשמות זה, איפה זה כתוב? פרשת בראשית. תחילת כל הסיפור של הבריאה. יש ברוך הוא בא לאדם הראשון ואומר לו, תראה איזה עולם נתתי לך. כל הבריאה נתתי לך. מה הלכת ואכלת מעץ הדעת טוב ורע? מה הוא אמר לו? זה לא יודע. האישה אשר נתת עבדי. היית, מה עכשיו בראת כזאת אישה? תראה, היא באה, הביאה לי כזה פרי יפה, והתחילה להסביר לי שנחמד העץ להשכיל, את אהבה הוא לעיניי, והייתם כאלוקים, יודעי טוב ורע. אתה יודע איזה סברות היא אמרה לי? שכנעה אותי. אז מאז השתרש בלב כולנו, זה להתחיל להפלות את האצבע, זה הבעיה של בחורים, למה אומרים להתחתן בהר? אני אגיד לכם, למה אומרים לפי התורה צריך להתחתן בגיל 18? שיהיה לך מגיל 18 את מי להשיב. זה הסוד של הנישואים. זה הבעיה, אחר כך, בגיל 20, אז זה כבר יכול להיות מריבות עם החברים, לא רוצים, התורה רוצה שיהיה אהבת חברים, אז התורה מציעה הצעה, תתחתן בגיל צעיר, אתה תהיה תמיד בשלום עם החברים שלך. אתה לא תאשים אותם, תאשים את האישה. אז זה, אמרנו את זה קצת בבדיחותה, אבל לא לגמרי בבדיחותה, זה רק קצת בבדיחותה וקצת גם באמת. אז האדם ישר ויהודי, כל יהודי הוא חכם, אז איך ש... עכשיו יש איזו בעיה, ישר האדם רוצה זה השם, זה השם, זה השם. כועס עליו, מקפיד עליו. אומר הרב דסטר במכתב אליהו, כל הכעסים, כל ההקפדות, וגם כל הדברים שהם גורמים לנו לעצבות, אומר בפנימיות הלב, האדם יהודי, אנחנו מאמינים בני מאמינים, האמונה נטועה בתוכנו עמוק עמוק בלב. האדם יודע, זה לא האישה, זה לא החבר, זה לא אובמה, זה לא נתניהו, זה לא החיזבאללה. כשאדם נופל לכעס, הקפדה, אומר הרב דסר מרתם ליהו, בשורש זה הקפדה לקדוש ברוך הוא. למה עשית את הדבר הזה? מה עכשיו אתה, מי צריך עכשיו את דש בעולם? אי אפשר להסתדר, כדור הארץ לא יכול להסתדר בלי דש. לא, יכול להיות שדש עוד זה בסדר, אבל בינם לבין עצמם. בינתיים הם עושים לנו קצת את העבודה. אבל החמאס, מי צריך עכשיו את החמאס האלה? כל היום רק טילים, כל היום רק מדברים על זה. מי צריך את הדבר הזה? אי אפשר לשים זה, ראש ממשלה קצת יותר חכם. לא, הוא חכם, אבל קצת יותר חכם. אנחנו לא רוצים לבזות אותו. אז האדם יש לו כל הזמן הקפדות. האדם כל הזמן יש לו הקפדות. אומר הרב דסטר, תדע לך, השורש של ההקפדות באמת, אתה, אומר כל אדם, לא חי בשלום אמיתי ופנימי עם הקדוש ברוך הוא. וזה לעולם הווה דן כל האדם לכף זכות. שלדעת שגם המצבים של הצמצום, של הקושי, של ההסתרת פנים שעוברים עלינו, כל מן דוד רחמנה לתאב אביד. זאת אומרת, רבי נתן כותב על זה בליקוטי הלכות, זה סוד הגאולה, סוד משיח בן דוד, משיח בן דוד יגלה בעולם גם זו לטובה, שכל דבר ודבר היה גם זו לטובה. לכן, כתוב שהיה חכם, קראו לו נחום, איש גם זו לטובה. אז פעם שמעתי מהרב ברלנד שליטה שאמר שבנחום איש גם זו היה ניצוץ של משיח בן דוד. מדוע? אז זה רק מה ששמעתי בשמו. אבל שאלתי את עצמי את השאלה, למה הרב אמר את זה? על פי מה שרבי נתן כותב, זה מובן. כי רבי נתן אומר שמשיח בן דוד יגלה את סוד התודה לקדוש ברוך הוא. שגם על מה שאנחנו עכשיו כועסים, מצומצמים, עצובים, מקפידים, מה יהיה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא, נגיד לקדוש ברוך הוא תודה ונרקוד מרוב שמחה. על הצמצומים שאנחנו עוברים, אנחנו נעשה מזה שמחה גדולה מאוד. אז זה הסוד. נחום איש גם זו לטובה, שידע את זה. שתשימו לב נקודה מעניינת. שחכם אומר דבר, אז איך בדרך כלל הגמרא אומרת? רבי יהודה אומר, אם רוצים להדגיש שהיה לו, באמירה שלו היה לו מהות חזקה, כתוב בפרקי אבות. איך זה כתוב בפרקי אבות? הוא היה אומר. אז תמיד דורשים, מה זה הוא היה אומר? אומרים על החכם, הוא היה אומר. הוא היה מה שהוא אומר. כוונה שחכם אומר איזה דבר, כל המציאות הפנימית שלו הייתה מה שהוא אומר. לא מדברים מן השפה לחוץ, אלא המציאות... על נחום יש גם זו, לא אומרים, נחום שהיה אומר, גם זו לטובה. פה יש בחינה חדשה, איש גם זו לטובה. מה זה איש? כל האישיות שלו זה גם זו לטובה. כל העבודה של נחום, איש גם זו, זה היה שכל האישיות שלו, הוא כול כולו היה גם זו לטובה. אף אחד לא זכה שהוא יהיה מכונה איש גם זו לטובה. לא הוא היה אומר גם זו לטובה, הוא היה איש, כל האישיות שלו. ששמעתי את זה בשם הרב, אמרתי, מאיפה הרב? זה, יש מקור בליקוטי הלכות.
אבל בדרך הרב יש גם עוד מקורות. אמרתי, אני צריך לגלות את הסוד, מאיפה הרב גילה שבנחום יש גם זו לטובה, גם היה, היה ניצוץ משיח בן דוד. אז בדקנו את הגימטריה, הרב אוהב לעשות גימטריות, אז בדקנו את הגימטריה. איש גם זו לטובה, גימטריה, משיח בן דוד. אז זה הסוד. נחום, איש גם זו לטובה, נחום, משיח בן דוד. מדוע? כי זה העבודה של, זה העבודה. בעולם הזה יש עבודה מאוד גדולה. להצדיק, להצדיק, להצדיק את הדין, להצדיק את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה עבודה מאוד גדולה. אומר רבי נתן, וגם רבי צדוק כותב, יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. אחד הדברים שכולנו היינו רוצים תמיד לזכות לזה, כל הבריאה, כל האנשים, כל הדורות, תמיד רוצים לזכות, זה לזכות לשמחה. שמחה, אבינו אומר, זה עולם החירות. ברגע שאדם זוכה לשמחה אמיתית, פנימית, אז האדם נמצא בגן עדן. רבנו גילה לנו שגן עדן וגיהנום זה לא מקומות, זה מדרגות רוחניות. שאדם בעצבות, אדם בחרדות, אדם בדמיונות, אז אדם נמצא בגיהנום, זה הגיהנום. אדם יכול להיות, מישהו בא וסיפר לי על איזה יהודי שהוא מוערך בחצי מיליארד דולר, קרוב משפחה שלו סיפר לי, והוא כל כולו בשיא הדיכאונות של העולם. אז אמר לי שיש לו ברזים בבית מזהב. אז אמרתי לו, אתה יודע איזה חידוש למדתי ממך? למדתי שבגיהנום יכול להיות ברזים מזהב. זה חידוש גדול. יש לו את החרסילות והאבטיות הכי יקרות בעולם. אז עכשיו מסתבר, בגיהנום יכול להיות ברזים מזהב, יכול להיות חרסינות, יכול להיות שלוש מרצדסים למטה. ואיפה האדם הזה נמצא? הוא נוסע במרצדס. אבל איפה הוא נמצא? בגיהנום. כי הלב שלו מלא כל כך חרדות, כל כך מלא עצבויות ודיכאונות, אז מה זה עוזר כל זה? זה יש גיהנום עם ברזים מזהב. חידוש זה, זה חידוש. זה למדתי, זה מאותו יהודי שסיפר לי את זה. עכשיו, יהודי מצד שני, שזכה לקנות את השמחה בלב, את מידת השמחה בלב, אז יש לו פרוסת לחם לאכול. אבל פרוסת לחם הזאת הוא נמצא בגן עדן. הוא לא צריך יותר מזה. יש יהודים שזכו להיות בכזאת שמחה, אז מהפרוסת לחם נמצאים בגן עדן. כל העולם סביבה יכול להיות משוגע. אבל ברגע שהוא זכה למידת השמחה הפנימית, האמיתית, אז עכשיו הוא נמצא בגן עדן. זה רבנו מלמד אותנו. אומר על זה רבי נתן, בליקוטי הלכות, אומר יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה, אומר רבי נתן. איך זוכים לשמחה? כל העולם רוצים לזכות לשמחה. אומר רבי נתן, כשאדם זוכה לעבוד את העבודה הזאת, להצדיק את הקדוש ברוך הוא, להגיד גם זה לטובה, השם, קשה לי. באמת, אני מדבר מתוך מרירות. אין פרנסה, מה אני אעשה שהאישה צועקת והילדים בוכים והכל קשה. אבל קשה לי, אבל אם אתה עשית לי ככה, זה לטובה. אומר רבי נתן, כשאדם זוכה ללכת בדרך הזאת להצדיק את הקדוש ברוך הוא, אדם זוכה לשמחה. זה סוד גדול מאוד. הולכים לפסיכיאטרים, הולכים לפסיכולוגים, עכשיו יש קאוצ'ינג, יש סדנאות, איך זוכים לשמחה? יש כאלה ש... יש כל מי... היום יש אין ספור שיטות. יש... אמרו לי שיש יותר מ-10 מיליון אתרים באינטרנט. כל אתר רוצה לזכות אותנו איך להגיע לשמחה. אבל רק אם באתרים עסקו לדעת את השורש של האתר. מה זה השורש של האתר? לית אתר פנוי מיני. כשזוכים לדעת לית אתר פנוי מיני, אז האדם זוכה להשיג את נקודת השמחה. זה הנקודה של השמחה, שאדם יודע לקבל את מלכות השם, לקבל עליו את מלכות השם, להצדיק את הקדוש ברוך הוא, בכל מה שעובר עליו, לאט לאט. זה ממש אפשר לעשות ניסיון. 40 יום אדם יקבל על עצמו בלי נדר, להשתדל להצדיק את השם. אחרי 40 יום, הבטחה, ב-100%, בדוק. פתאום האדם מתחיל להיות הרבה יותר שמח ממה שהוא היה. זה סוד השמחה, הדבר הזה. לכן, התם ידע את זה. לכן היה מנהגו להיות בשמחה תמיד. התם היה אוכל פרוסת לחם, זה הפירוש הראשון. יש עוד הרבה, אבל הפירוש הראשון היה מרגיש את כל הטעמים שבעולם. כשאדם זוכה ללכת בדרך הזאת, ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא, ולהגיד גם זו לטובה, ואם אני עובר איזה צמצום, השם יודע למה הוא מצמצם אותי. אז הוא יודע בדיוק את הנקודות שלי. וכשאדם זוכה ללכת בזה, אז הוא אוכל לחם, הוא באמת מרגיש, רבנו מדגיש את זה, הוא באמת מרגיש את כל הטעמים שבעולם. כי מה שצריך האדם היום
למה יש בדור שלנו, למה יש בכל שולחן שבת מינימום, זה, יש בזה סודות, כן, אבל בפשט, 15 סלטים, זה כנגד י' קיי. אבל יש כאלה אומרים לו, צריך לגד קו בית אותיות התורה, זה 22 סלטים. יש כאלה שעלו לשם הוויה, 26 סלטים. אז לפני כמה, התארחתי באיזשהו מקום, אז היה שם, בעוונותינו, היה 13 סלטים. סיפור אמיתי, אני שמעתי את האישה, בעלת הבית, אומרת לבעלה, תראה, אין פה כלום, אין מה לאכול. 13 סלטים, אין מה לאכול. אז למה אנחנו כל כך צריכים את החומר, בדור הזה כל כך צריכים את החומר, כי אין שמחה פנימית. אדם צריך את החומר, כי אין שמחה פנימית, אין חיבור עם הקדוש ברוך הוא. אדם שיש לו שמחה פנימית, הוא לא צריך את החומר, נהפוך הוא. החומר מפריע לו, זה רק מעיק עליו. עכשיו הוא, יש לו 15 סלטים, זה סתם בלבלות. תביא עכשיו, תביא חתיכת לחם, קצת תחינה, מה צריך? זה, תחינה זה כבר מותרות. לא צריך את כל זה. אבל כשאין שמחה פנימית, מחפשים את זה פה, בעולם הזה, במוצרים של העולם הזה. שהיום אתה רואה, האדם רואה את האייפון החדש. הייתי לפני כמה שבועות באיזשהו מקום. שם שעתיים רק דיברו על האייפון החדש, אני לא יודע איזה סדרה, 5, 6, 7, 8, כזה גודל, כזה טכניקות כאלה. אבל בדיוק כמה זמן זה יעניין אותך? 3 ימים אתה עוד תשחק איתו, וזה גם כמה אפשר כבר לשכלל את זה. זאת השם, הדור הבא כבר מבטיחים שהוא יכין קפה, אז זה כבר יהיה ממש חידוש. אבל כרגע אין חידושים, הוא קצת יותר גדול, קצת יותר זה. אחרי 3 ימים אתה כבר משתעמם. מה הוא מחפש? מחפש עוד סיפור, עוד ענה. כל זה נובע מהמקום הזה שאדם לא מחובר עם השמחה האמיתית שלו, הוא לא מחובר עם עצמו, האדם. הוא לא זוכה, אין לו את הבחינה של הוא לישרי לב שמחה. אומר רבי נתן, מה זה לישרי לב שמחה? מה זה אדם ישר לב? מה זה נקרא לישרי לב? אדם שיודע, כל מן דוד נחמונה לתו אביד. אדם יודע, הכל הצמצומים שעוברים עליי, הכל מת השם, הכל לטובה. ואם אדם עושה עוד קצת התבודדות, אז אדם גם יודע, לא רק שזה לטובה, זה בחסדים עצומים שהקדוש ברוך הוא סוגר איתי את החשבונות רק בדברים האלה. זה, לפי האמת, היה צריך לסגור איתי את החשבונות בדברים הרבה יותר קשים. אבל אבינו אב הרחמן, הוא מרחם עליי. לפני ההתבודדות, אדם מקפיד, למה זה ככה? אבל אם אדם עושה קצת יישוב הדעת, הוא אומר, איזה רחמן הקדוש ברוך הוא שהוא מטפל באחד כמוני, באחד בעייתי כמוני, רק בזה מה שהוא מטפל בי. זה מהרחמנות של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא לישרי לב, ואז אדם זוכה לשמחה. אז כל זה היה דרכי הטעם. כל הנקודות האלה, זה דרכי הטעם, והיום עוד לא הגענו למה הוא היה סנדלר. אנחנו צריכים לזכור, הטעם היה סנדלר. אז הוא ידע לעשות נעליים ימניות, שמאליות, כי צריך לעשות זוג נעליים. טוב, חוץ מהמלאכים, פה בעולם הזה עושים גם נעל ימנית, גם נעל שמאלית. רבנו ארי אומר, שמלאך מתת עושה נעל ימנית, ומלאך סנדל עושה נעל שמאלית. זה צריך להבין שזה סוד הסנדלרים, זה הנעליים דקדושה, שזה סוד הגאולה.